לירן מזרחי. פרודקשן. לירן מזרחי, איביזה. יא. במבוק ג'יני. יא. תומר. אני רואה אותנו שנינו באיביזה. על הבר בסטלם גאץ עם תאוויזה. אני רואה אותנו שנינו באיביזה. תביאי חברות ואל תביאי לי תקריזה, תקריזה, תקריזה. אוי אוו. אני רואה אותנו שנינו באיביזה. על הבר בסטלם גאץ עם תאוויזה. אני רואה אותנו שנינו באיביזה. תביאי חברות ואל תביאי לי תקריזה, תקריזה, תקריזה. אוי אוו. איביזה. המקום הזה יעוף. כולם אוכלים פה סרט, איך את התחת מאנטזת. את הגוף היא מסובבת, היא פשוט כל כך חמה. וזה עושה לך את זה שהבולים עולה. את רוקדת ונצמדת גם יש לך את זה. אבל בוק לא נגמר אז לא עושים את הבר. כאילו אין מחר. אני מתגיד אותך מזיז לך בגוף. הקצב עושה בלגן. וזה השיר שלך נותן לך לעוף. אז יאללה כבר בואי לכאן. איביזה. מה מזה אני? מה אמרתי לך שנעשה ביום שני? נעלה על המטוס, נעוף אל השמיים. תקומי על עצמך כי הטיסה עוד שעתיים. תכיני את התיק לסופש מטורף. תכניסי סיפור וחוטיני נוסף. שימי בגד ים, מסמכים בדרכון. המטוס שלנו מחכה בבן גוריון. אין מצב שלא יהיה לה היצ'מה. איביזה אל החוף אני באטממה. לא לקחתי את המיליון כמו קוטי. אבל נקנה לך את הסניף של הדיוטי. מחלקת עסקים כרגיל מה? אז תשימו חגורות וקדימה. לא שופע אתר נק עם הוויזה. עוד 5 דקות אנחנו באיביזה. אני רואה אותנו שנינו באיביזה. על הבר בסטלם גאץ עם תאוויזה. אני רואה אותנו שנינו באיביזה. תביאי חברות ואל תביאי לי תקריזה, תקריזה, תקריזה. אוי אוו. תקריזה, תקריזה.